עיניים, תפתח את העיניים. אני גם ספרדי. אבל אני לא בוחר בו. מה, סגור? עבד הכול לפעמים עובד. עיניים, תפתח את העיניים. אני גם ספרדי. אבל אני לא בוחר בו. מה, סגור? עבד הכול לפעמים עובד. עיניים, תפתח את העיניים, תפוס, אני גם ספרדי. איך עבדו עלינו, זה עוד לא קרה לי בחיים דבר. לא, אבל מה זה נתן להם? אני לא יודע למה.